בקונגרס האמריקני להשתלות שנערך ב-1 במאי השנה, הביעה קבוצת מומחים להשתלות את דאגתה לגבי קצירת איברים מכפייה. מאז 2006 עורכת הקהילה הבינלאומית חקירה יסודית בהאשמות שהמשטר בסין רוצח אסירי מצפון בעבור אבריהם. הפאנל שערך רופאים המתנגדים לקצירת איברים בכפייה הזמין את עורך הדין הקנדי דיוויד מטאס לנאום בפני באי הקונגרס. מטאס ועמיתו הקנדי דיוויד קילגור עומדים בראש החקירה בהאשמות של קצירת איברים בכפייה מאסירי מצפון בסין. רבים מהקורבנות הם מתרגלים של פלונגונג, שיטה רוחנית הנרדפת בסין. מטאס הציג את ממצאי החקירה הכוללים תעתיקי שיחות טלפון בין חוקרים שהציגו עצמם כנזקקים להשתלה לבין רופאים סינים העוסקים בהשתלות איברים. Caller, how many live transplants have you done, Dr. Dye? We have done 400 to 500 cases. Your major job is to come, prepare the money, enough money and come. Caller, how much is it? Dr. Dye, if everything goes smoothly, it's about RMB 150,000 to 200,000. Caller, how long do I have to wait? Dr. Dye, I need to check your blood type. If you come today, I may do it for you within 1 week. Caller, I've heard some come from those who practice Falun Gong, those who are very healthy. Dr. Dye, yes, we have. I can't talk clearly to you over the phone. דוקטור גבריאל דנוביץ', מנהל רפואי בתוכנית השתלות כליה באוניברסיטת קליפורניה בלוס אנג'לס, אומר שעל הקהילה הבינלאומית העוסקת בהשתלות לפעול ביתר סט כדי להפסיק את קצירת האיברים בכפייה מאסירים המוצאים להורג. All I can say that if we do nothing, we will share in the guilt. מומחים רפואיים רבים שנכחו בפאנל גינו את המשטר בסין. It's very similar to Nazi Germany during World War II. I think it's atrocious. I do think the world needs to wake up. 大家对问题看得非常清楚。 那么有一点呢就是很重要的。如果说用死刑犯人的这种器官移植是一种不符合医学伦理道德的话，那么用活摘法轮功学院的器官，那就是赤裸裸的谋杀和犯罪。我觉得这两者是不能够混淆的。במהלך הדיון דחקו גם בחברות תרופות לתרום את חלקן, להפסיק ניסויי תרופות על חולים שקיבלו איברים ממקורות בלתי מזוהים בסין.